רגע, הלוואי שתתקדמי לך. עוד פעם. תן לנו את זה כבר 4 פעמים. מה? תן לכל אחד מכאן 2. כן, הכי טוב שלו. תן לי כמה לפתוח. המזל! מכל הבית, תנו לי את המזל שלהם. אולי. עוד פעם הייפות. אפילו לא הייפות של שלי. כאילו לכל גם לפני של שלי וזה רגע, אבל יש עוד משתמש. עוד 2. די, תן לנו לפתוח אחד לפחות. סוג המסכינים יש לי. רגע, מה? מה? יש לך אותו? מה קורה כאן? מה קורה כאן? יש את זה בחנות! תבדוק שני בחנות. What the fudge? What the fudge? מה? גם יש לך... תראו את כל הסקינים! מגן, קדימה. יש כל הסקינים כאן. תן לי כבר לפתוח אחד בכל משתמש אחר. לא, נגיד, אני פותח אחד במשתמש שאתה עובר עליו, ואז הוא פותח בבר. אני חושב שאני פתחתי באקאונט הזה. את זוכרת באיזה אקאונט פתחתי? לא נראה לי. פה לא פתחת. תפתחו, קדימה. רגע, אני עכשיו. אני עובדת לך. אני קודם את המשתמש. איפה? סבבה. כן, טוב, שירים את השאלונים. למה? איזה שם תואל. אוקיי, קדימה. אני עובדת לך צורך. עכשיו אומר, אוקיי? לא, אני. בואי, הם לא יכולים את זה. היא נחצה. מה? וואלה! המזליסטי! רגע, תן לי גם לבוא. מי אלקי לך? מגן, תן לי אבל לחיצה אחת. תן לי לחיצה. וואי, מה? זה לא גילה, לא פותחתי 2. תן לי לחיצה אחת. רגע, קח, פתח. בכל האקאונטים שלי יש את הסקין הזה. רגע, מה איתי? כבר פתחתי אחד. לא, אני לא פתחתי פה, זה הם פתחו. נכון, זה פתח. רגע, אז אני פותחת שניהם כאילו. בוא קיבלתי. הוא בסדר. די מגן, אז למה אני לא פותח 2 ואני פותח נכון? יש קאט. מוטה. למיסה, טוב טובה לי לך לסדר. אם זה יכול להשתמש אחד. אולי. ואם לא? לא, אני יודע, תפסתי את מילקי. לא, המזל שלהם לא נשאר. לא, בוא ננסה פעם אחרונה. יש לו עוד אקאונט? אני חושב שבוט 4 זה אקאונט האחרון שלי. או שאין יותר. לא, יש לו עוד 1. כן, כבר... לא, תן להם לחיצה, בוא נראה אם זה עובד שוב. לא? יד שלך. מה? לא, זה הטקטיקה. תן לי לפתח עוד פעם. תן לי לפתח עוד פעם. בואו עף. קדימה. לא, זה הקהל אומר. לא, זה כאילו בסדר עדיין. כן. אבל לא ואני מנסה לקבל את ההייפרט. קדימה. פעם הרגל השנייה. לא, הרגל... לא, קדימה, עכשיו היד השנייה. אתה יודע מה? לונה. אוקיי, זה מה. עוד פעם של גולד. לפני שאני אפתח. לא צהובה, אבל זה ספרטה פאוור. אז אם אנחנו רוצים שחקן... עכשיו אפשר אוקיי. אומייגה, יא לא מזליסטי. אבל לא הייתי לך כלום. דג. אתה לא? לא צריך לדאג במשתמש אחר. הנה. רגע, מה? יואו. יש לך עוד משתמש. רגע, אמרת שיש לך משתמש למעלה שאין לך למטה. כן, לילי. אולי, אני חושבת שיש לי עוד אחד, אבל אני לא חושבת שאני השתמשתי. נראה לי בוט 6. לא, בוט 6 עשינו, את זה עשינו. עשינו כולם. לא, למעלה, אבל למעלה יש לך משתמש אחד. שנייה, לא, יש לי רעיון. תכין עוד אחד. לא, יש לי כבר אחד.
מה? יש לי אחד. כן, אפשר גם להשתמש עם... אולי זה, נו, זה שמר לי את העיקר. סתם. אפשר גם להשתמש עם... אפשר בטופי. מה? הוא חדש לגמרי. מה זה אומר? Welcome back? מה? מה? I'm an exit. מה? אולי זה בגלל ש... רגע, זה לא אומר שאתה לא מקבל כאילו כזה עיקרון חדש לגמרי? כן. למה זה עיקרון שלך? זה כאילו קורא לי לטלפון. כן, יש לו. אני פותח את זה, לא פותח. רוצים כולנו עם אף? מה יש לי? אפים! זה אפים! לא, יש לי מצב קצת מזל! רגע, מה זה לא לקח? זה לא לקח! זה לא לקח! רגע, קיבלת 6? לא! לא, תן לי שנייה. לא חושב. בא לי לעשות אולי שיטה. קיבלת 6? רגע, בא לי לעשות שיטה. אוקיי, קדימה. אף אומר אף. האף. רגע, איפה סתם? לא! לחצתי עליך וזה גם אמר לשני לעליהם. קדימה. פתח. נו כבר. יואו! מה? והייפר צ'ארג'! אפשר לקצר את ההייפר צ'ארג' שלה. אף, יאללה. ככה רציתי לקמד. למה גיל אומר? ועכשיו האף שלי, ואחרי האף שלי. לא, בגלל שאתה אף לא. יש לי את השם. זה אפים! זה אפים! תן לי לעשות גם מה. אם זה רוצה משהו טוב, קדימה. אתה גרוע. יו, אם עכשיו, אם יוצא לי את ליון. רגע, הנה אחת, קדימה. אומייגוד! רגע, אתה נותן לי גם את האחר? בדיוק מצא לי. לא, אני עושה את זה הפעם. What the fuck? יש עוד אחד. שמת לב שכולנו שמנו דמויות? יו, זה יקרות הכי טוב. מה? כולם מאף באותו זמן. רגע, כולם מאשר את האף שלהם פשוט. רגע, אתם לא רוצים... לא משנה. אז אני אשים את היד. קדימה! הספייק לקחה את כל המלכי, גם העצמא שלך. כמה ברולרים. חוץ מורטיס מחה. רגע, זה לא אומר כאן בזה, לא קיבלנו ניצה אפילו. רגע, אין לך את ניצה, אבל יש לך את ספייק. זה כאן הכי מוזר בעולם. אומייגוד, וכאן בשלושים האלו? אני יכול לקבל את סנדי. בשלושים האלו אני יכול לקבל את סנדי. לא, זה כל מי שישתמש, בלייק. זה כל מי שישתמש לך. נו כבר, מהר כמה חודשים. זה כל מי שישתמש בזה. בלייק? כן. מהר, אני פותחת 5 סטארים. מה, אבל יש לך עוד משתמש. יש עוד אחד, יש לי עוד אחד. אז תפתח. יולו.